הצעירים יהיו קצת עליות, לא הרבה. נוסעים בדרך הבשמים למטה, עולים לכפר החורש. שם רוחי, נזמין אותנו. איפה איתן? איפה איתן? אתה אמר שהוא יבוא את מול? הוא מכין את הקפה, מה הבא? מבשל את הקפה. נרד אחרי זה מכפר החורש בכביש, בזהירות. למגדל העמק, הקפות של מול טאוור. משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב, ומישהו אוכל. כמה רעשים הופכים כבר למקצר, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון. את עיניי תראי ומה גם מקרי חושך מתגנב, מונית שם מחכה. חתול רחוב קטן גובע ברעה. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריח מתוקים מציץ מהחלון, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון. קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון. את עיניי תראי ומה גם מקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי. כבר מתחברות לקו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון. את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה של שלווה. אני עוד פה לבד, זוג צעיר עובר מחזיק לו יד ביד. מעבר לפינה פנים חיוך רחב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, מתחיל אצלי עכשיו.